ברוך השם. חיפה, קריית חיים, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. קדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לבית הקדוש הזה, לבית משפחת אל בחרי. ותודה רבה למשפחת הוגסי יקרה שהזמינו אותנו, שרה והבעל כמובן. אני רוצה להגיד משהו ככה לפני השיעור, שהשיעור הזה יהיה לעילוי נשמת רוזה בת סזבונה, רוח השם תניחנה בגן עדן. היא וכל מלוא ישראל לשורבות עמה, נקרא לך דעס הליכות, וכן יהיה רצון לומר אמן. קהל קדוש, אני לא הכנתי היום שיעור ליום הזה. יש לי שיעור שאני דורש אותו במשך כמעט 3 שנים. זה שיעור שהכנתי אותו מזמן. לא דרשתי אותו עדיין מול המצלמות, אבל דרשתי אותו בכמה אזכרות, בכמה שבעות, להבדיל כמה בתים, בשמחות טובות. דרשתי אותו כמעט בכל מקום, כי לצערי ולשמחתי, הנושא שאני מדבר עליו מתאים לכולם. יש אנשים שאחרי השיעור שבאים אליי ואומרים לי, תקשיב, דיברת עליי, תקשיב, דיברת על מה שקורה אצלי, תקשיב, אתה לא מאמין, זה בדיוק אני. הייתה איזה מישהי שאמרה לי, אתה פשוט קלעת למטרה שלשם כך הגעת לפה, בלי שנגיד לך על מה אנחנו רוצים ככה לדבר, מה כן, מה לא. ולמה אני אומר את זה? כי לצערי הרב, היום בכל בית יש את הדבר הזה, לצערי כמעט בכל בית, לא רוצה להכליל, אבל זה דברים גבוהים, זה דברים שאין לנו השגה בהם, בעניין של התוצאה הסופית של החיים. ועל מה אני מדבר, רבותיי? אני רוצה שתדעו, כן, שלא חס ושלום, אני תמיד אומר את זה כמעט לפני כל שיעור שלי. אני יודע שהשיעורים שלי, שאני מדבר אותם, אני מדבר אותם בצורה אולי אמוציונלית, אבל אני מדבר אותם, איזה מישהו אמר לי לפני כמה ימים, באחד השיעורים שהייתי בפתח תקווה, הוא לא אמר לי, הוא אמר לחבר על ידו, אמרו, תגיד לי, למה הוא צועק? אז אני אומר, אז עצרתי את השיעור, אמרתי לו, צדיק, אתה יודע למה אני צועק? אני צועק כי כואב לי. בן אדם שמחייבים לו, שצופטים אותו, שדוקרים אותו, הוא אומר, היי, למה? זה כואב. בגלל זה אני צועק. לא בגלל שאני בא להפחיד, שאני בא לרומם, כי האוזניים האלה, מה שהן שומעות, והעיניים האלה, מה שהן רואות, נגיד לכם בלשון המעטה, כן, נמאס כבר, אתה כבר לא יכול לשמוע את הדברים האלה יותר. אז בשביל שאנשים לא ייפלו בדברים שאתה מדבר אותם, אם זה לשון הרע, אם זה הכפשות, אם זה דברים איומים שאנשים עושים אחד לשני ולשנייה, אז אתה מדבר אותם בצורה כזאת שאנשים ישמעו, שאנשים יקשיבו לך. למה תבוא, אתה תלטף, אתה תגיד, יגידו, טוב, אז הרב הזה הוא רב חמוד, ולהבדיל פודל זה דבר חמוד, ואני לא מחפש שחז ושלום, שאחרי השיעור יגידו לי, וואלה, איזה נחמד אתה, איזה טוב אתה, זה ממש לא אני. אני מחפש שאני יוצא משיעורים, שאנשים יגידו לי, אני מפסיק לעשות את מה שדיברת. לשם כך באים לשיעורי תורה. לשם כך אנשים מקבלים מיקרופון ומצלמה, שאנשים יפסיקו לעשות קודם כל דברים רעים. כמאמר דוד המלך, סור מרע ועשה טוב. קודם כל, לפני שאתה בכלל מדבר עם אנשים, קודם כל תפסיק לעשות דברים רעים. הרב, אבל מה זה דברים רעים? דברים רעים כתובים בתורה הקדושה. מה שקדוש ברוך הוא אמר, לא לעשות, אל תעשה. יש מצוות תעשה, ויש מצוות אל תעשה. לא תעשה אותם. קדוש ברוך הוא כתב הכל. רק מה, אנחנו לפעמים מעלימים עינינו מן התורה. וחבל מאוד. היה חשוב לי ההקדמה הזאת, שאנשים לא ייפגעו. כי הנושא שאני מדבר עליו זה נושא חשוב מאוד מאוד ויקר לליבי. מאוד מאוד מאוד. ואני אתחיל מלא פחות ולא יותר מהתורה שלנו הקדושה. מהגמרה גם, אחרי זה אני אדבר על המדרשים שמדברים על הנושא הזה, אחרי זה אני אדבר גם על הזוהר, מה הזוהר הוא כותב, כי אין מקום שהתורה לא נגע בנושא הזה, זה נושא מאוד חשוב, מאוד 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 חשוב. אני אגיד לכם משהו, לפני שאני אתחיל את השיעור, השיעור זה בדיוק זה, כן? כשאתה מסתכל היום ברחוב, ואתה אומר למישהו, כן? וואי, תדע לך, פלוני, זה איש מצליח. זה יש לו הצלחה בחיים. זה יש לו לא רק הצלחה, יש לו ברכה והצלחה. יש בו דברים גדולים. לצערנו הרב היום, מה זה בן אדם שהוא מצליח? זה בן אדם שיש לו כמה דונמים, זה בן אדם שיש לו כמה חנויות להזכיר, כמה דירות שהוא
הוא מזכיר אותם לאנשים, יש בו הרבה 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 דברים, יש לו הרבה ג'ובות בכיס, הרבה מזומנים, הולך ל... זה איש מצליח היום. זה היום, אתה מסתכל עליו, אתה אומר, איש מצליח, יש לה שלושה תארים, דוקטורט, יש את קריירה, מה זה הצלחה היום? ובכוונה, בכוונה אני מתחיל מהנושא הזה, כי זה נושא מאוד חשוב. מה זה בן אדם שהוא נחשב מצליח? מה זה הצלחה? הרי בסוף אתה רוצה להגיע לתוצאה מסוימת בעבדת כל החיים. חסכת כסף, משפחה, פנסיה, תקציבית, צוברת. אתה רוצה להגיע למשהו בסוף, נכון? אתה רוצה שיגידו בסוף למה, כי מה שלמה המלך אומר, טוב שם, משמן טוב, שמן זה חומר. אבל מה חשוב על הבן אדם? שמה? השם שלו. מישהו אכפת אם הוא שילם משכנתה בזמן, איזה אוטו היה לו, על מה הוא נסע? לא. זה משנה כמה עוקבים מעלה באינסטגרם? יזכירו לה את זה ביום המיטה? לא. זה לא משנה כמה טיק טוקים היא העלתה או לא. למה? מה שחשוב באדם בסוף, זה השם שלו. כי טוב שם, משמן טוב. זה כולם יודעים את זה. כולם מכירים את השלמה המלך הזה, זה קהלת, מפורסם מאוד, כולם מכירים את זה. על מה באתי לדבר איתכם? גלוי וידוע שכתוב בתורה הקדושה, שהקדוש ברוך הוא נותן לבן אדם תואר מסוים, הוא לא סתם נותן לו את התואר הזה. הוא לא סתם אומר על פלוני, הוא כזה. כתוב בגמרא, הגמרא אומרת, במסכת מגילה בדף יוד, רבשי דורש, כל פעם שכתוב בתורה את המילה ויהי, זה לשון של צער. כל פעם שכתוב את המילה והיה, זה לשון של שמחה. ויהי בימי אחשוורוש, מה היה הצער שם? המן הרשע. ויהי כתוב בהתחלה. ויהי בימי שפוט השופטים, אומר רבשי, מה הצער שם? היה רעב בארץ, ויהי. ויהי אחר הדברים האלה, מה היה שם הצער? אברהם מעלה את יצחק לעולה, הולך לשחוט את הבן שלו. הכנתי את השיעור הזה לפני כמה שנים, אמרתי לכם אותו, לפני כמעט 3 שנים. ואני נתקלתי במקום בתורה הקדושה, שכתוב שם גם את המילה ויהי. אבל אני רוצה להקריא לכם את זה, כן? כתוב, ויהי אדוני את יוסף, ויהי איש מצליח. כתוב בתורה, מה שאמרתי לכם, נכון? ויהי, מה זה לשון של מה? של צער. איך זה מסתדר עם הצלחה? ויהי אדוני את יוסף, ויהי איש מצליח. מה זה הדבר הזה? זה משהו לא מסתדר פה. למה דווקא יוסף היה איש מצליח? מה זה ההצלחה הכי גדולה בחיים של הבן אדם? אתם יודעים, שהכנתי את השיעור הזה, אז אמרתי לעצמי, רגע, רגע, שנייה. האדם הראשון, הוא לא היה איש מצליח. האדם הראשון, כתוב עליו, שהוא נזר הבריאה, יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. תבינו, אני לא סתם עושה לכם את ההקדמה הזאת. אתם אחרי זה תבינו טוב מאוד למה עשיתי לכם הקדמה כזאת חשובה לשיעור הזה. שתבינו מה זה הצלחה גדולה בחיים. באמת, זה שיעור כל כך חשוב, אתם לא תאמינו עד כמה, וזה נושא שאני מחובר אליו מאוד, לא דרש את זה... עדיין, וזה לא על ה, לא לרשתות, אולי דרשתי פה משהו, שם משהו, אבל זה נושא כזה חשוב, שההקדמה של השיעור חשובה לא פחות מהשיעור. האדם הראשון היה יציר כפיו של השם, היצירה הראשונה בעולם. המדרש מספר שראו אותו המלאכים, רצו להגיד לפניו, כמו שאנחנו אומרים, קדוש, קדוש, קדוש. חשבו שהוא הקדוש ברוך הוא, לא סתם. סיננו לו יין וצלו לו בשר בגן עדן. הוא היה נזר הבריאה. היה בו את כל המעלות, כליל המעלות. אבל מה הוא לא היה? הוא לא היה איש מצליח. אחריו, במרוצת הדורות, מגיע נוח. כתוב על נוח, נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו, את האלוהים התהלך נוח. הוא גם צדיק, צדיק בלשון הזוהר, זה אחד ששומר על הברית, ממש. תמים, תמים זה שלם, היה בו שלמות גדולה. הוא גם צדיק, הוא גם תמים, הוא גם מחזיר בתשובה, הוא עושה הרבה דברים. הוא היה אחד הצדיקים בדור. אבל לא כתוב עליו את המילה הצלחה. אחריו מגיע אברהם אבינו. אברהם כתוב עליו איש החסד, אברהם הוא אבי. אברהם, הנביא נחמיה כותב, שהקדוש ברוך הוא אמר עליו שהוא אוהב אותו. מי הקדוש ברוך הוא יכול להגיד עליו שהוא אוהב מישהו? אברהם הוא אבי. נראה מה זה אברהם הוא אבי? גם מכניס אורחים, גם קנאי לשם, אברהם העברי. למה שמו ככה? כי הוא בעבר אחד של העולם, וכל העולם בעבר השני.
הוא מאמין בשם, כל השאר לא. אבל לא כתוב עליו הצלחה. יצחק אבינו. כתוב, הוא פחד יצחק. גם גבורה, גם תפילה, גם עירה מהשם, הרבה הרבה דברים. אבל לא כתוב עליו את המילה הצלחה. הבן שלו, יעקב אבינו. יעקב אבינו, כתוב עליו, איש תם יושב אוהלים. תלמיד חכם גדול. תם זה שלם, כמו נוח. תם, שלם, חכם גדול, עצום. אבל לא כתוב עליו את המילה הצלחה. אחריו מגיע משה רבנו. ועל משה רבנו, זה בכלל, כתוב עליו שהוא איש האלוקים, תפילה למשה איש האלוהים. חציו אדם, חציו אלוהים. וכתוב בגמרא במסכת בבא בתרא דף קט, כתוב עליו שהוא בא לקדוש ברוך הוא ודיבר איתו, והיה כלי למעלות להשם. הכי גדול כמעט שיש. הוא קיבל את התואר הכי נחשף, אומר אורחות צדיקים, מה התואר הכי נחשף בעולם? והאיש משה ענב מכל האדם אשר על פני האדמה. ענבה יש בה הכל. מישהו בן אדם ענוותן, יש בו גם חוכמה, גם עירה, גם חסידות, הוא הכל ביחד. למה הענבה? זה היה משה רבנו. אחריו מגיע לא פחות ולא יותר, דוד המלך. דוד המלך כתוב עליו חסיד, תמים, הכל יש בו. אבל לא כתוב עליו הצלחה. שלמה המלך, הבן שלו, גם חכם, גם עשיר. הכל יש בו. נתן לו השם את החוכמה הכי גדולה בעולם, וגם השירות הכי גדולה שיש. אבל לא כתוב עליו הצלחה. רק על אחד כתוב הצלחה. מי זה? יוסף הצדיק. עכשיו אני אקח אתכם למקום האישי שלי, מקרה שהיה לי, שממנו הכנתי בעצם את השיעור הזה. זה היה לפני קצת יותר משלוש שנים. אני גר בראשון לציון. המשפחה שלי משפחה מאוד מוכרת בעולמות המוסך וכל מה שצריך. ונכנסתי לאחד מן המוסכים בראשון לציון. ובעל המוסך הוא מכיר אותי מאז שאני ילד קטן. אמרתי לו, תשמע פלוני, יש לי שתי שיעורים היום, תקן לי את האוטו, דחוף. יש משהו, תקן לי את זה, אני חייב לנסוע. אומר לי, אין בעיה, אני אתקן לך. 5 דקות, תיושב איתי כוס קפה. אמרתי לו, אבל 5 דקות, רבנו. מעד אתה ילד, אני מכיר אותך, לא יפה. אמרתי לו, אתה יודע מה, יאללה. אז הוא לקח אותי אליו למשרד, עלינו במדרגות, אני זוכר. ישבנו, עשה לי כוס קפה, דיברנו. ואז הוא מתחיל להראות לי את התעודות שיש לו על הקיר. זה אומר לי, תראה, רבנו, פה זכיתי במוסך המצטיין. ופה יש לי תעודת BA של תואר. ופה יש לי ככה, ופה יש לי ככה, ופה, ופה, ופה. ספרנו על הקיר 25 תעודות על הקיר שלו. אמרתי לו, יפה, אשריך. אני יכול לשאול את כבודו שאלה? הוא אומר לי, כן, בטח. אמרתי לו, אתה לא תיעלב ממני. הוא אומר לי, לא. אמרתי לו, אתה בטוח? הוא אומר לי, כן. אמרתי לו, תגיד לי, איפה הילדים שלך? אז הוא השתתק, הוא לא ענה לי. אמרתי לו, שאלתי שאלה לא בסדר? הוא אומר לי, לא, הכל טוב. אז תענה לי. איפה הילדים? ראיתי שהעיניים שלו מתחילות להתמלות דמעות. נוגסי, אתה שומע? דמעות. אמרתי לו, שאלתי משהו לא בסדר, יש לך ילדים? הוא אומר לי, כן, כמה? 3 ילדים. מה? 2 בנים ובת. אמרתי לו, מצוין. איפה הם? אומר לי, תראה רבנו, הבן שלי זה אחד מראשי הפשע הכי גדולים בארץ. ואז הוא אמר לי גם את השם שלו. והכל התחבר לי. אמרתי לו, ואח שלו? אמר לי, אח שלו הולך בעקבותיו, רבנו. אח שלו זה הסגן שלו, יד ימינו. אמרתי לו, מצטער לשמוע, מאוד. והבת? אולי יהיה קצת נחת רוח ממנה? אמר לי, תראה, שלחתי את הבת שלי ללימודי תעודה, כמו שאני למדתי, אתה רואה, BA? גם אני שלחתי לעשות BA. בארצות הברית, במדינה שנקראת מסצ'וסטס, זה מדינה. באוניברסיטה שם. יודע לנו שבוע הבא שעוד חודש היא מתחתנת, רבנו. אמרתי לו, נו, מצוין. אמר לי, לא, רבנו, מתחתנת עם גוי. אמרתי לו, פלוני, אני רוצה לשאול אותך שאלה, מה שווה כל התעודות האלה פה על הקיר? והזרע שלך הולך לדיראון עולם.
אתם יודעים למה האדם הראשון לא יכול להיות איש מצליח? כי הוא מביא שני ילדים לעולם, קין והבל. ומה קין עושה להבל? הוא רוצח אותו. אחריו מגיע נוח. נוח מביא את שם, את חם ואת יפת. ומה חם עושה לו, חוץ מכבודכם? מסרס אותו, הבן שלו. אברהם אבינו מביא שתי ילדים לעולם, את יצחק ואת ישמעאל. ומה ישמעאל רוצה לעשות ליצחק? להרוג אותו. אומר רשי, לתקוע בו חצים, בגלל הירושה של אברהם. יצחק מביא שתי ילדים לעולם, את יעקב ואת עשיו. ומה עשיו רוצה לעשות ליעקב? להרוג אותו. יעקב מביא 10 ילדים לעולם. מה הם עושים לאח שלהם? זורקים אותו לבור. הם זרקו את יוסף לבור, מכרו אותו למדיינים, מכרו אותו לישמעאלים, מכרו אותו למצרים. משה רבנו, בא לקדוש ברוך הוא, אבא מי מחליף אותי? בא הנהגה על ישראל. נכון הילדים שלי? אמר לו לא. יהושע. יהושע מחליף אותך, אבל למה לא הילדים שלי? לא, הילדים שלך עתידים לעבוד עבודה זרה. גמרא במסכת בבא בתרא, דף קופת. הקדוש ברוך הוא מדבר עם משה, אומר לו, יהושע, דוד המלך, כתוב בגמרא, אמר רבי יוחנן, משום רבי שמעון בר יוחאי, קשה תרבות רעה בתוך ביתו של אדם, יותר ממלחמת גוג ומגוג. אם יש בן מאמר בבית, יש בן נרקומן, יש בת שעושה צרות לאבא ואמא, צרורות. אומרת הגמרא, זה יותר גרוע מגוג ומגוג. למה? גוג ומגוג זה שתי טילים וגמרנו. גוג ומגוג זה מלחמה, רוסיה, סין, נגמר. אבל ילד רע בבית, אומרת הגמרא, זה יותר גרוע מגוג ומגוג. למה? זה גוג ומגוג כל שנייה. כל רגע יש דפיקות בדלת, אתה פוחד, זה משטרה, הנה, מודיעים שקרה לו משהו, הנה, הימורים, הנה, סמים, הנה, הנה, זה עוד שנייה קורה. ואת מי מביאים דוגמה בגמרא? את דוד המלך. מזמור לדוד, בבורכו מפני אבשלום, בנו. מי רודף אחריו? מי עושה לו את המוות? הבן שלו. מורד בו, חוץ מכבודכם, שוכב עם עם אנשים שלו. מה לא עושה לו? רוצה להרוג את אבא שלו. תבינו מה אני אומר לכם. שלמה המלך מביא בן לעולם, קוראים לו רחבעם. למה רחבעם שמו? שעשה פילוג בעם. ורק אחד שבמשך 3,000 שנה, תקשיבו טוב, כתוב בתורה, בחי יברך ישראל, אנחנו מביאים את הילדים שלנו בקידוש ליום שישי על ידינו. שמים להם את הידיים על הראש, מברכים אותם. מה? ישמחה אלוהים כאפרים וכמנשה. מי הם? הבנים של יוסף. למה? אומר המדרש, מעולם לא רבו. אתה יודע מה זה איש מצליח? מה זה הצלחה בחיים? זה שיש לך ילדים טובים, שאף פעם לא רבים. כי יכול להיות לך הרבה כסף וזהב. ארמון. אתה חי בהוליווד, אתה חי. עם שני רולס רויס בחוץ. אבל אם יש לך מחלוקות בבית, בילדים, אתה מת. זה גוג ומגוג כפליים. איש מצליח זה אחד שיודע, הילדים שלי אף פעם לא יריבו שאני אלך מפה. איש מצליח זה אני יודע, יש מי שיגיד עליי קדיש, אני עוזב פה. איש מצליח זה אחד, אני יודע מה זה הילדים שלי, זה אהבה שלי. כל הילדים, כל השבטים היו מסביב ליעקב אבינו, כולם. איפה יוסף? יוסף לא פה. אני לא שלם. אני לא פה. איפה הוא? רק שהכל היה שלם מסביב, עכשיו אני יכול ללכת מהעולם. עכשיו, אבא, אני יכול ללכת, כולם אמרו שמע ישראל, ויעקב אבינו נפטר. הוא כתוב בתורה הקדושה, יעקב אבינו לא מת. למה? זרו בחיים, עפו בחיים. כתוב במדרש, כתוב,
אפרים תופס את מנשה. כתוב, שיוסף נגלה לאחיו. אז באותו מעמד, הוא בכה. הוא בכה, 8 פעמים כתוב בפרשה ויף. 8 פעמים הוא בוכה. אפרים תופס את מנשה, למה אבא בוכה? למה אבא בוכה? הוא אומר לו. אני רואה כבר 10 שנים את אבא בוכה. אמר לו, כי האחים שלו מחרו אותו, נשבע אני. תפס אותו, חיבק אותו. לעולם לא אעשה לך בכך. אני נשבע. לעולם לא אמכור אותך. ועד היום עם ישראל מברך את הילדים שלו בקידוש של יום שישי. שמים את הידיים על הראש, לא ישמחה אלוהים כאברהם, יצחק ויעקב. ישמחה אלוהים כאפרים וכמנשה. למה? אף פעם לא רבו. ההצלחה הכי, הכי, הכי גדולה שיכולה להיות לבן אדם אי פעם בחיים, זה שיש לו ילדים טובים שלא רבים. אומר רבי נחמן מברסלב הקדוש באוצר העירה, איך העולם הזה התחיל? רצח בין שני אחים. אתה יודע מה התיקון של העולם הזה? שלום בין האחים. אחדות של האחים. כי זה כוח מאוד גדול. זה כוח שאי אפשר להבין אותו. זה כוח עצום, בגלל זה יש מלחמות כמעט בכל בית היום. כי זה יצר הרע מאוד חזק. אתם יודעים, אמרתי למישהו, מישהו שאל אותי שאלה. אמר לי, תשמע רבנו, אני בא להורים שלי יום שישי, אין לי נחת רגע אחד. אחיות שלי רבות איתי, אחים שלי מתווכחים איתי, יורדים עליי. מה אני עושה? תשמע, אני במרמור גדול, אני כל יום שישי כמעט בוכה. אתם יודעים מה אמרתי לו? צדיק שלי, אל תלך. אמר לי, אבל מה רבנו, כיבוד הורים. כיבוד הורים אפשר לעשות ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי בבוקר, שישי בצהריים, מוצא שבת, זה מצווה שלא תלויה בזמן. אל תלך. למה? מה הקדוש ברוך הוא אמר? שלום שלום לרחוק ולקרוב. אמר אדוני ופואתיו. המרחק מביא שלום. לא לחתוך, לא לשבור את הכלים, לא להיות הרס עצמי, לא להיות כזה. להתרחק. המרחק מקרב, מביא שלום. תתרחק, יהיה שלום. אל תלך שבוע, שבועיים, שלוש, לא קרה שום דבר, תעשה עם אשתך בבית. לא תהיה במרמור, כל יום שבת אתה מתמרמר. יש לך בעיות עם האחים, תתרחק. אף אחד לא אמר בכוח לעשות דברים. לא, מה פתאום? אמר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה רפואה לנפש שלך. שלום, שלום לרחוק. אתה רוצה שלום? תתרחק. לא אמרנו לחתוך בבשר החי. לא, רבנו, זהו הכל או כלום. לא. לא, אתה תעשה מחלוקת. שלא תגידו, אברהם אמר את זה. מה פתאום? תתרחק. למה? יפה שככה האחיינים, הילדים שלך, רואים את כל ההשפלות האלה, כל הכללות האלה. זה מה שאתה רוצה שיהיה להם בראש, שהם באים לסבתא, זה כבר מתכון לריב. אל תלך. אתה חוזר הביתה לאשתך ממורמר, איזה שבת יש לך? איזה חיים יש לך? שכל פעם במפגש משפחתי נהיה בלגן. אתה יודע שזאת המקור הבעיה? תתרחק, לא קורה שום דבר. תבוא לאמא ואבא כל השבוע. כל השבוע תבוא, לא קורה שום דבר. שלום, שלום, לרחוק ולקרוב. אמר אדוני ופואתיו. זה הרפואה הכי גדולה. לפעמים זה, לפעמים אין מה לעשות, זה מה שצריך לעשות. לא, רבי, לא, לא בכוח, שום דבר לא בכוח. בחיים לא. אתם יודעים, יש איזה זוג שדיבר איתי דווקא לא מזמן. אמר לי, רבינו, תשמע, קשה לנו להביא ילדים, זה, פה. איפה אתם גרים? בבית של ההורים. למה? למה? לא, תשמע, אין לנו כסף. עכשיו זה כסף? אתה לא עובד, אני עובד. אשתך עובדת, עובדת. לך תזכיר בית. יחידת דיור, 40 מטר. 35 מטר תחיה. אבל אל תחיה עם הורים. למה? לחץ.
לחץ. הם רואים שאתם לא מביאים לי... אתה לא חופשי בבית, אתה לא חופשי. אשתך לא חופשייה. זה ההורים שלה, נכון? אומר לי, כן. לא חופשיים. אתה רואה כל הזמן הרבה דברים שהם לא טובים, אתה נכנס למרמור. תתרחק. לא קורה שום דבר, המרחק עושה רק טוב. מה אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו? לך לך מארצך, לך אברהם, לא תוכל להתפתח פה. מיולדך, מבית אביך, לך. שם יהיה איפה? ויהיה ברכה, הקדוש ברוך הוא אמר לו. מה כתוב בסוף הפסוק? יהיה ברכה בסוף, לך. המרחק מביא שלום. המרחק מביא ברכה ואחדות. תתרחק, אל תחתוך, תתרחק. תמיד תישאר בכבוד, בענווה, בחיבוק, תמיד תהיה כזה. אתה תמיד תרדוף, תדבר שלום. לחתוך, אל תחתוך. מחלוקת מביאה אסונות. מחלוקת מביאה דברים לא טובים. מחלוקת הקדוש ברוך הוא אמר שהוא שונא. אל תעשה את זה. במיוחד לא בין אחים. במיוחד לא בין משפחה. אתם יודעים כמה פעמים אני דיברתי על הנושא הזה? לא מעט פעמים. יצאתי מאיזה מקום, לא על אף אחד מעם ישראל. מאיזה שיבה שדיברתי את הנושא הזה אולי קצת יותר חזק מעכשיו. קצת יותר, אולי קצת בתקיפות קצת. אתם יודעים, מצא אחרי מישהו מה הוא אמר לי? אמר לי, רבנו, אתה לא תאמין. מה שסיפרת זה מה שקורה לי בבית. אמרתי לו, מה קרה? אמר לי, אחותי הצדיקה, צדיקה גדולה. אנחנו חמישה אחים. אבא נפטר, היא הייתה אפוטרופוס, השאירה ירושה. השאירה אבא ירושה. היא הייתה אפוטרופוס. לא ראינו מה היה כתוב שם, איזה סעיף. רבנו, 5 מיליון שקל לקחה לנו מהירושה. 5 מיליון. שומע מה אני אומר לך? היה מגיע לכל האחים 1 מיליון, כל אחד היא לקחה 5. ומה עשית? אומר לי, כלום, אחים שלי הלכו איתה לבית משפט, אני לא רוצה ללכת לשם. אני מעדיף בשביל שלום בית לא להיכנס לבית משפט. אמרתי לו, יפה עשית. אבל מה עושים? הוא אומר לי. אני לא רוצה כלום, אני רוצה צדק. אמרתי לו, תקשיב טוב, צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו. חכה, מה אתה דואג? בוא אני אספר לך משהו שלא אמרתי שם. אמרתי לו, שהאחים מכרו את יוסף בפרשה, כתוב גם בנביא משהו מביל. אתה מוכן? אמר לי, כן. כתוב בפרשה שהאחים מכרו את יוסף, הם מכרו אחרי זה, הם הלכו אחרי זה, ישבו ופתחו שולחן ואכלו לחם. בגלל זה כל הסעודות שאנחנו עושים עד היום, אומר הזוהר, כל הסעודות שאנחנו עושים אותם עד היום בחגים, זה תיקון לאותו אבון שהאחים מכרו את יוסף ועשו סעודה. הסעודה הזאת, עד היום אנחנו עושים את הסעודות על זה. כל הסעודות של החגים שלנו, זה לכפר על הסעודה ההיא, שהאחים מכרו את יוסף וישבו לאכול. תראו מה הזוהר אומר, דבר מביל. כתוב בנביא, של אותו שבוע בהפטרה, בנביא עמוס. על 3 פשעי ישראל ועל 4 לא אשיבנו. יש 3 פשעים שעם ישראל עשה אותם, הם בסטנדביי. מה זה? חטא האדם הראשון, חטא העגל, חטא המרגלים. כל פעם הקדוש ברוך הוא מנקה קצת. חד ושלום, יש איזה פורענות שבא לישראל, אחד משם זה על אותם האבונות האלה. על 4 לא אשיבנו, אין מחילה. שמעתם? מה הרמב״ם כותב? הרמב״ם אומר, כל דבר שבן אדם עשה אותו, יש עליו תשובה. בן אדם הלך עם גויה, יש תשובה. בן אדם חילל שבת, יש תשובה. לא הניח תפילין, יש תשובה להכל. להכל יש תשובה. אבל יש דבר אחד, אומר הנביא, אומר הקדוש ברוך הוא, מביא להגיד את זה. אי אפשר להגיד את זה. אם לא כתוב, אסור להגיד את זה. לא אשיבנו. על 3 פשעי ישראל ועל 4 ל-4 לא אשיבנו. על מה? על מוכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים. שאחים מכרו את יוסף והלכו וקנו בזה נעליים, אין מחילה. שאח מוכר אח בשביל כסף, אין מחילה. שמעת רבנו מה הקדוש ברוך הוא אמר? אין. האחים של יוסף התגלגלו במרגלים, נהנשו. התגלגלו בעשרת הרוגי מלכות, נהנשו. ועד היום
מידת הדין בשמיים, על מה היא רוקדת? על האחים שמכרו את אח שלהם. הכי גרוע בעולם. הכי גרוע בעולם זה מחלוקת בין האחים. אין דבר יותר גרוע מזה, הקדוש ברוך הוא אמר, לא אברהם. לא תגידו, אברהם אמר, בא לפה, צעק עלינו. לא, זה השם יתברך אמר את זה. כי כל תיקון העולם הזה זה תיקון בין האחים. ומי שמבטא ראשון, מצליח הכי הרבה. למה? האחים מכרו את יוסף. אחרי שהם קברו את יעקב אבינו, הם חזרו. הם עברו ליד הבור, איפה שהם זרקו את יוסף. מה הם אמרו? זהו, עכשיו הלך עלינו. עכשיו הוא המלך של מצרים, הוא עושה בנו מה שאנחנו רוצים. באו אליו, יוסף אתה יודע וזה, אמר להם, למה זה? אתם אחרתם אותי? זה הקדוש ברוך הוא עשה את זה. השם עשה את זה. זה לא אתם. ויתר לאחים שלו. מה יצא? תקשיבו מה כותב הרבי מגרמיזה. אומר הרבי מגרמיזה, יש לנו משיח בן דוד, ויש לנו משיח בן יוסף. למה? מחל לאחים שלו. יוצא מזה משיח. מאח שמוכר לאח שלו. יוצא מזה גאולה. הוא מקרב את הגאולה. הוא עושה שלום בארץ ושלום לקדוש ברוך הוא למעלה. ותר. תמחל. תעזוב. שחרר. לא לוקחים מפה כלום. לא, אבל הוא אמר לי ככה, עבודה. שחרר. הקדוש ברוך הוא הכי אוהב את הנעלבים ואינם עולבים. שומעים חרפתם ואינם משיבים. הקדוש ברוך הוא מת עליהם הכי הרבה. למה? הוא כזה בעצמו. הקדוש ברוך הוא נקרא מלך עלוב, חוץ מכבודו. למה? הוא נעלב ואף פעם לא אומר למישהו על... כמה שחד ושלום בלי לקטרי, כמה הקדוש ברוך הוא בצער, השכינה היא בצער והקדוש ברוך הוא לא עושה מרחם עלינו כל יום. כל יום אנחנו במידת הרחמים, כל רגע. תהיה גם אתה כזה. אז מה אם הוא אמר לך? אז מה אם הוא פגע בך? שחרר! אתם יודעים, לפני איזה שנה ומשהו, קצת יותר, יש לי איזה מישהו, התחננתי אליו. שומע רבנו? התחננתי אליו. אמרתי לו, תעשה עם אח שלך שלום. תלך אליו. תדבר איתו. אומר לי, לא, וזה רבנו. תמחה לו לאח שלך. מתחנן! תראה... אמרתי לו, אני יודע, הייתם שותפים, לא הלך, התפרק. לא, זה מורכב, אני מבין שזה מורכב. לך תתפייס איתו. אמא נהייתה חולה, אבא נהיה חולה. די, שחרר אחי, שחרר. לוגסי לא הקשיב לי. אח שלו הגדול חלה במחלה. אמרתי לו, פלוני, זה הזמן. אין זמן אחר יותר טוב מזה. לך תמחה, לך תתפייס איתו. לא, לא מחל. אתם יודעים כמה פעמים על הקבר שלו הוא ביקש סליחה? 500 פעם. סליחה, סליחה, אני מצטער, סליחה. זה לא עזר. הוא כבר לא פה יותר. אני אומר לאנשים, משפחה. אתם יודעים למי יש צער הכי גדול? שיש ריב בין המשפחה, בין האחים? היא אומרת את זה לאנשים, אתה יודע למי? להורים. להורים זה הכי צער, הכי גדול בעולם. אתם חושבים שרק בעולם הזה? גם בעולם הבא. הכי גרוע בעולם הבא. יותר מהכל. הכי נשגב שיש זה בעולם הבא. הם מרגישים את הצער יותר מהכל. כתוב במדרש. איכה רבתי. מתי קוראים את מגילת איכה? תכף. עכשיו מגיע תשעה באב. הימים הנוראים מתחילים ללמוד מגילת איכה כדי לקרוא אותה בתשעה באב עצמו. בואו תקשיבו מה כתוב במדרש. באותה שעה קפצה רחל אימנו לפני הקדוש ברוך הוא ואמרה לו, ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך, שיעקב עבדך אהבני אהבה יתרה. ועבד בשביל אבא שלי 7 שנים. כשהשלימו את אותן 7 שנים, כשהשלים אותם, והגיע הזמן הנישואים שלי, יהיה צבי להחליפני לבעלי. במי? בשביל אחותי. והוקשה עליי הדבר מאוד. תראו מה רחל אומרת.
כי נודע לי העצה, והודעתי לבעלי, ומסרתי לו סימן, שיקיר ביני לבין מי לבין אחותי. תדע לך, אבא שלי יכול להביא לך איזה רחל אחרת. בגלל זה הוא אמר לו, ברחל ביתך. תדע לך, אם עכשיו זה... אני נותן לך סימן, שזאת אני אהיה. אני אהיה מלחד החופה איתך. אני אהיה איתך אחרי זה בלי כלולות, לא מישהי אחרת, אל תדאג. ולאחר כן ניחמתי בעצמי וסבלתי את אהבתי וריחמתי על אחותי שלא תצא לחרפה. ולערב חלפו אחותי לבעלה בשבילי. ומסרתי לאחותי את כל הסימנים שאחותי לא תתבזה. ולא עוד שנכנסתי תחת המיטה שהיה שוכב עליה עם אחותי והיה מדבר עם אבי והיא שותקת ואני משיבה לו שהוא ישמע את הקול של רחל. כדי שלא יכיר את קול של אחותי, וגמלתי את החסד, ולא קינאתי בה, ולא הוצאתי אותה לחרפה. מה אני שאני בשר ודם, אפר ואפר, לא קינאתי לצרת שלי, והוצאתי לחרפה ולבושה לאחותי. ואתה מלך חי וקיים, רחמן, מפני מה קינית לעבדך? לעובדי כוכבים. אמר לה, רחל, הילדים שלי, הבנים שלי, עם ישראל, הכניסו צלם להיכל. לקחו פסל, שמו אותו בתוך ההיכל. אמרה לו, אז מה? אני הכנסתי את אחותי הביתה. אני נתתי לאחות שלי את בעלי. תרחם עליהם. תמחה להם. אני מבקשת ממך. מתחננת. מבכה אני. אמר לה הקדוש ברוך הוא, מיד התגלגלו רחמיו. ואמר לה, בשבילך רחל אני מחזיר את ישראל למקומן. הדא עוד הכתיב, כה אמר אדוני, קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים. רחל מבכה על בניה, מענה להינחם על בניה. כה אמר אדוני, מיני קולך מבכי ונייך מדימה, כי אל שכר לפועלתך, ויש תקווה לאחריתך, ושבו בנים לגבולה. למה הקדוש ברוך הוא מחל לעם ישראל? בגלל שהייתה אחות אחת שוויתרה לאחות שלה. מחלה לה בלב שלם. נתנה לה, בואי, את אחותי. אני לא אבזה אותך! אני לא אשפיל אותך! יכולתי לא לתת לך את הסימנים, נתתי לך אותם. למה? שלא תתבזי. שלא תשפיל את עצמך. אני מדבר עם אחים, אני אומר לו, זה אח שלך. נשמת את הריח שלו. אכלת איתו מאותו צלחת, התקלחת איתו באותו מקלחת. איך אתה עוד מביא אותו לבית משפט? איך? בוא תסביר לי איך. איך אתה לוקח אותו לפני שופט, בשר ודם, ואתה אומר ואתה רב איתו שמה על ירושות, על כסף? איך? אני רוצה לדעת, רק בוא תסביר לי. לא, רבנו, זה גיסתי, זה אמא שלך אותו, זה פה, זה שם, זה זה. דעו לכם, מי ששותף במחלוקת, אבי זרעי הוא דמחלוקת. אומר ויקרא רבא בפרשת קורח, אבי זרעי הוא דמחלוקת, קורח ועדתו נפלו בבור, בתוך האדמה. היה רק צריך ליפול קורח. לא, מתו קורח וכל עדתו, שנאמר הם ולשהם וטפם. מה זה טפם? תינוקות קטנים. נפלו בתוך האדמה. למה? היו חלק מהמחלוקת. לא חלקו על משה רבנו, אבל במי הם תמכו? בזה שעושה מחלוקת. תברח מהמחלוקת, תברח. יש עליך מחלוקת, תרוץ, תברח. דוד המלך עליו מחלוקת, ברח. משה רבנו עליו מחלוקת, ברח. רבי שמעון בר יוחאי עליו מחלוקת, מה עשה? ברח למערה. תברח מהמחלוקת, זה אש. אפילו דברי תורה במחלוקת לא יכולים להציל בן אדם. למה מגיע השטן לתוך המחלוקת? אומר רשי, בוא תראה כמה קשה המחלוקת. בוא תראה שבמחלוקת קורח אפילו תינוקות יונקי שדיים, תינוקות קטנים שלא עשו שום דבר, נפלו בתוך האדמה. איזה מסוכן זה, לא חטאו! לא היו חלק מכלום! אבל ההורים שלהם היו בתוך העדה. שנאמר הם ונשיהם וטפם. מי ניצל? אתם יודעים מה? מי? ובני קורח לא מתו. למה? ברחו מהמחלוקת.
טסו מהמחלוקת. אולי משה צודק הם אמרו. עצם זה שהם אמרו אולי משה צודק, הם ניצלו. למה? הם ברחו מהמחלוקת. תודה רבה. ואומרים חז"ל בבראשית רבה, המקדש נבנה בחלקו של בנימין שנאמר, לבנימין אמר, ידיד אדוני ישכון לבטח, עליו חופף, עליו כל היום. ובין כתפיו שוכן. למה? למה בית המקדש איפה שבנימין? למה? מה? למה בנימין לא? בנימין לא היה במכירת יוסף. איפה שיש אכזריות, קדוש ברוך הוא לא נמצא שם. איפה שיש בלגן, קדוש ברוך הוא לא שם. קדוש ברוך הוא לא נמצא במקומות שיש מחלוקת. לא נמצא. איפה נבנה בית המקדש? בחלק של בנימין. מי זה? אח של יוסף. אומר המדרש, שאם בנימין היה במחירה של יוסף, הוא היה מתאבד עליהם. הוא עולה נותן להם למכור אותו. למה? הוא בא מאותו מקום. הוא בא מאמא רחל. רחל מבכה על בניה, מי זה בניה? יעקב יוסף ובנימין. יוסף ובנימין. הבנים של רחל, היא בוכה עליהם. אתם יודעים, נספר לכם איזה משהו שגם כתוב שם במדרש. כתוב שם שהאחים באו למשתה שעשה להם יוסף. לפני שהוא נגלה אליהם. ראה את בנימין, ישר התחיל לבכות. בוכה, בוכה, בוכה. ביקש לבכות, כתוב. הלך לחדר, בוכה, רואה את אח שלו. הוא חוזר. אפשר שהוא יישב לידי, הוא אומר. מתחנן, אפשר שהוא יישב פה? אומר, כן. כמה אחים יש לך, אומר לו. יוסף שואל את בנימין, כמה אחים יש לך? אמר לו, יש לי אח אחד. איפה הוא? אמר לו, אני לא יודע. כמה ילדים יש לך? התחתנת? אומר לו, כן. כמה ילדים יש לך? אומר לו, 10. איך קוראים להם? מה השמות שלהם? תגיד לי איך קוראים להם? אמר לו, הבכור שלי, קראתי בלה. אמר לו, מה זה בלה? על שם אחי שנבלה בין האומות. לשני קראתי וערד, כי אחי ירד, ואני לא יודע איפה. חופים! שלא זכיתי להיות בחופה שלו, והוא לא בחופה שלי. מופים, שהיה יפה. כל האחים, כל הילדים של בנימין, על שם מי? על שם אח שלו. איזה אהבה הייתה לו לאח שלו. כמה הוא אהב אותו, אהבה ענקית. אתם יודעים מה זה שבט אחים? אני אומר לכם מה זה. מה התורה כותבת על זה? זכה בנימין שזכה בחמש חליפות. ומרדכי היהודי זה משבט בנימין. איש ימיני. זוכה לגאול את עם ישראל עם אסתר המלכה. למה? במה אותו שבט לא אכזרי. שבט של בנימין. זה לא אני אומר את זה, זה התורה אומרת את זה, רבותיי. זה מאדם שלך. זה אח שלך, אני אומר לאנשים. שאני יושב איתם, אני מסביר להם. תקשיב לי מה אני אומר לך, זה אח שלך. תמחה לו, תעזוב, שחרר, חבק אותו. הוא לא רוצה, ניסית? כן, כן רבנו, ניסיתי. נסה עוד פעם. ניסיתי רבנו, לא הולך. נסה עוד פעם. תרדוף אחרי השלום. כתוב מי האיש שחפץ חיים. מי זה האיש שרוצה חיים? מי זה? אוהב ימים לראות טוב. תראה כל אחד בעין טובה. נצור לשונך מרע. תפסיק לדבר וללעוס אנשים בפה. שאנשים לא אוכלים לא בשר, טבעונים נהיו לי עכשיו, אבל בשר של בני אדם אין לו בעיה לאכול. אין לו בעיה. נצור לשונך מרע, שפתיך מדבר מרמה, תפסיק לשקר לעשות בלגן. סור מרע! עשה טוב, תפסיק לעשות דברים רעים. בקש שלום, בקש אותו. לא הלך, ורודפהו. מי רוצה חיים? מי זה הבן אדם הזה שרוצה חיים? תרדוף תמיד אחרי השלום. רבנו, הבת שלי לא מתחתנת. רבנו, יש לי בעיות בפרנסה. רבנו, יש לי ככה. רבנו, אני מסתדר. אתם יודעים מה השאלה הראשונה שאני שואל אותם?
תגיד לי, יש מישהו שיכול להיות שהוא מקפיד עליך, שעשית לו רע? תראה, לפני שאני שואל אותך על שבת, על תפילין, אשתך הולכת בצניעות, לפני הדברים האלה בכלל. אמר רבי שמעון בר חלפתא, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל, אלא השלום. אתה רוצה ברכה בחיים? חסר לך? לא מצליח לחתן אף אחד? יש לך בעיות קשות? מחלות השם ירחם? אתה רוצה? תבדוק במי פגעת. כי לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל, אלא השלום. שנאמר, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. אתה רוצה ברכה? מה הברכה הכי טובה? תעשה שלום. המזל הוא שרבני אשכנז אמרו את זה, ולא הספרדים. כי הספרדים לא יכולים להגיד כזה דבר. זה מאוד מאוד קשה מה שאתה להגיד עכשיו. היה אחד הרבנים בשואה, היה חג חנוכה. חג חנוכה זה הפרשה של המכירה של יוסף. הוא מדליק נרות ובוכה. רבנו, למה אתה בוכה? רבנו, למה אתה בוכה? מה קרה? צריך להדליק, לברך שהחיינו. איזה שהחיינו, אומר להם. תראו באיזה מצב אנחנו, איזה שהחיינו. איזה שהחיינו, מה? שהחיינו לרגע הזה? רוצחים אותנו. מתחיל לבכות, בוכה, בוכה. רבנו, למה אתה בוכה? אמר להם, אתם לא יודעים איזה עונש אנחנו עכשיו נמצאים. אתם לא יודעים מה זה מידת הדין עכשיו שהיא רותחת. עלינו. על מה זה? אתם יודעים על מה זה? תסתכלו מה אנחנו לובשים. עם ישראל בשואה הארורה. מה היו הבגדים שלו? איזה בגדים? איך זה היה נראה? פסים. בגדי האסיר. אמרת? פסים. וישראל אהב את יוסף מכל בניו. כי בן זקונים או לא. ועשה לו כותונת? עשה לו כתונת פסים. וכולם בשואה היו מה לבושים? איזה כתונת? פסים. מזל שזה הרבנים האשכנזים אמרו את זה, הם היו בשואה. אי אפשר להגיד את זה. אתם יודעים מה זה? עונש שמתגלגל על עם ישראל שנים. שנים. שנים רבות של עונש, דברים רעים מאוד. אם הקדוש ברוך הוא אמר שהוא לא מוכל על זה שאח מוכר אח כל כך הרבה שנים, תאמינו לי שזה אמיתי. כי זה עומד לעם ישראל במשך שנים רבות. על זה שאין שלום בין האחים. תעשה סולחה. באו לרבי אהרון רטה. זה אחד הרבנים הקדושים מאוד. יש לו ספר נקרא שומר אמונים. שומר אמונים וטהרת הקודש. הוא היה אב בדין באוקראינה. באו אליו, אמרו לו, רבנו, אנחנו רוצים דין. אנשים שומרי תורה ומצוות. רבנו, דין. הצוואה של אבא, חצי ממנה קצת נשרפה, בשריפה שהיה בבית. אנחנו לא יודעים למי הוא הוריש את השתי דונם האלה. לי או לא. מה הרב אומר? מה הרב אמר להם? בואו תיקחו אותי לשם. בואו. לקחו אותו לשם. הרב מסתכל, יש לכם מטר? כן. מודד, מסתכל, שם את הראש באדמה, מסתכל עוד פעם, אמר להם, טוב, בואו. יושבים, תגיד לי צדיק, הוא שואל אותם, אתה מוכן לוותר? אמר לו, לא. אמר לו, אתה מוכן לוותר? אמר לו, לא. אתם יודעים מה האדמה אמרה לי? מה? שתיכם שלה. בסוף, שתיכם תגיעו לאדמה. השאלה מתי? בסוף האדמה לוקחת את כולם. היא לא שלך ולא שלך. אתם שלה. תמיד תזכרו את זה, רבותיי. 60, 70, 80 שנה של מפלות. בן אדם יכול לאבד את הכל עם מה אם אין לו שלום. אבל רבנו, ניסיתי. ניסית? יש לך וי מהקדוש ברוך הוא לכל החיים. שניסית לעשות מה? שלום. לא הלך לך? אתה לא אשם כבר. ניסית? כן. רדפת? יופי. עד הסוף. עם מי? עם אח שלך. שישבת איתו, שהגנת עליו שהיה ילד קטן. אל תשכח את זה. לפעמים אני אומר את זה, ולצערי הרב שאני אומר את זה, כן? לפעמים, אולי זה, לא, אולי זה גם לא קשור להרבה אנשים, ויכול להיות שגם כן.
לפעמים גם ההורים עושים טעויות. יש איזה אבא אחד או אמא שמראה שאוהבת את הילד הזה יותר, בפרסיה, בגלוי. אומרת התורה, ואמר רב בר מחסיה, אמר רב חמה בר גוריה, אמר רב. מסכת שבת דף י', תקשיבו טוב. לעולם אל ישנה אדם בינו לבין הבנים. אל תגיד, את זה אני אוהב יותר. את זה אני אוהב פחות. אל תראה את זה. כל אחד בפינה אחרת בבית, תגיד לו באוזן, אותך אני אוהב הכי הרבה. שהוא ידע שאבא אוהב אותו הכי הרבה. זה הדבר המושלם לעשות. אבל אף פעם אל תראה את זה. למה? שבשביל משקל שני סלעים מילת, מה זה מילת? צמר משובח. 30 שקל, 40 שקל. שנתן יעקב ליוסף יותר משאר בניו. יש לו 10 ילדים, הוא נתן ליוסף יותר. למה? מה כתוב? מה אמרתי לכם את זה מקודם? וישראל אהב את יוסף מכל בניו. בפנים הוא אמר להם את זה. אני אהב את יוסף יותר. מה עשה לו? כתונת פסים נתן לו. תקשיבו טוב מה קרה. נתקנו בו אחיו, ונתגלגל הדבר, וירדו כל עם ישראל למצרים. שואה עם גיביזיציה שאין לתאר במצרים. 210 שנה של שואה. זורקים ילדים ליאור, מכניסים אותם בתוך הפירמידות, אוכלים מכות, נרצחים, הכל. מה שאתם יכולים לדמיין לעצמכם. על מה? על זה שאבא אחד אהב את הילד שלו קצת יותר מדי, והראה את זה גם. אם התורה לא הייתה כותפת את זה, אסור להגיד את זה. יש לך ילד שאתה אוהב אותו, מצוין. אל תראה את זה אבל. זה יכול להביא אסון. זה יכול להביא שואה. זה יכול להביא גלות לעם ישראל. קהל קדוש, אני מקווה באמת. אני אגיד משהו אחרון לסיום. אני מקווה באמת שמהשיעור הזה לא יצא קלקול. יצא רק תובנות. כי אם יצא מזה קלקול, זה לא המטרה שלשמה באתי לפה. מי שחושב שבאתי לפה כדי להעביר את עצמה ונסעתי שעתיים הלוך ועכשיו שעתיים חזור, ממש לא. באתי לדבר את מה שהקדוש ברוך הוא אמר. ואם יש אנשים שהולכים נגד זה, איך אומרים בשפת הרחוב? זה בשם. זה לא ענייני. באתי לדבר את מה שהתורה אומרת. באתי לדבר את מה שהקדוש ברוך הוא אמר. התורה סגורה בתוך ההיכל, אחרי ארון, אחרי פרוכת. באים הדרשנים, באים הרבנים לדבר את מה שכתוב. מי שיש לו בעיה עם זה, לא בעיה איתנו. יש לו בעיה עם השם. שהוא יגיע לבית דין של מעלה אחרי 120 שנה, שיגיד לו, למה ככה וככה? אם יהיה לו זכות דיבור בכלל. למה היה ככה? יש תורה. תורה זה ספר הוראות לעם ישראל. מה כן לעשות, מה לא לעשות, מה לאכול, מה לא. מה... ספר הוראות שהקדוש ברוך הוא נתן לבן אדם במתנה, איך לחיות. אתם יודעים מה כתוב בהתחלה, האות הראשונה? ב'. האות האחרונה? למד. מה זה? לב. לפני הכל? לב. ואם אין לך לב? מה שווה היהדות שלך? אתה לא יודע למחול, אתה לא יודע לסלוח. תורה מתחילה בבית, בבראשית מסתיימת בישראל. ישראל בסוף זה לב. כי כל התורה זה לב. לאט לסלוח, למחול, להעביר על המידות. אני צם ביום כיפור רבנו. אשריך, כל הכבוד. אתה יודע מה התורה אומרת? שלפני שאתה צם ביום כיפור, לך תעשה שלום עם כל מי שפגעת. וכל מי שנכנסת, לך תעשה איתו שלום. לא, רבן, אני מתבייש. אין בעיה. כתוב, רבי יוסף קארו אומר, אתה מתבייש, תשלח שליחים. שליח אחד, שתיים, שלוש, כמה פעמים שצריך, העיקר שיהיה שלום. ואם פגעת בהורים שלך, 1,000 פעמים צריך ללכת אליהם. לא פעם אחת, 1,000. אתם יודעים מה זה הדבר הזה, שלום? אתם יודעים מה זה הדבר הזה? אנחנו בכלל לא מבינים מה זה. בית כנסת שאין בו שלום. אומר הזוהר, יש ענן. חס ושלום, קשה להגיד את זה, מסביב לבית כנסת התפילות לא עולות. שהם בית כנסת שיש בו כל הזמן רק ריד ובב. מה זה? הדבר הכי חשוב היום שאתם צריכים היום לקבל על עצמכם, ואני הראשון, לפני הכל, יגידו לי, לא, רבנו השמאלנים, הרדיקלי, שתוק!
תעשה בבית שלך שלום קודם, בארבע עמוד שלך בבית, בינך לבין אשתך, בינך לבין הילדים, בין האחים, בין האחיות, בין הגיסים והגיסות. אחרי זה תדבר איתי על האלה שלה בחוץ עם הדגלים. אתם יודעים מה הכי חשוב? שלום. אם אין שלום, אין כלום. נכנסים ביום שבת, מה אומרים שבת? שלום. למה שם של הקדוש ברוך הוא מהו? שלום. לא, רבנו, אתה כל הזמן, אתה נשמע לי קצת מקצין. אתם יודעים מה זה לגרום צער להורים? בואו תקשיבו מה אומר המדרש. בכוונה אני אומר את זה, רק שתדעו. כתוב, במדרש תנחומה, פרשת ויגש, אותת. כשבאו בניי ואמרו לי, יוסף מת. מי אמר לי יוסף מת? יהודה. הקרן הכותונת בנך, היה לאדם. שזה של יוסף? אה? תכיר, זה של יוסף? הקרנה. חשבתי שאני מת פעמיים, כי הקדוש ברוך הוא הבטיח לי שאני אוכל שתי עולמות. גם עולם הזה וגם עולם הבא. ועכשיו שאין לי את יוסף, אין לי כלום. בואו תקשיבו, מה אומר? כתוב, והמדיינים אחרו אותו. ומה כתוב אחרי זה? ויפק אותו אביו. אמר לי הקדוש ברוך הוא. ליהודה. יהודה, עד עכשיו אין לך בנים. אתה לא יודע מה זה צער גידול בנים. אין לך ילדים. מתרוצצים לך בבית. אתה לא יודע מה זה. מטרנות, חיסונים, דייס. אתה לא יודע מה זה. חייך, אמר הקדוש ברוך הוא. אתה תיגנת את אביך בתרוף תורף יוסף. אמרת לו שהוא מת והוא לא מת. תיגנת אותו 22 שנה. גרמת לו צער שבחינם. זה לא צריך לגרום לו את הצער הזה. חייך, תישא אישה ותגבור את שתי בניך. וככה היה. יהודה מתחתן וקובר את שתי הילדים שלו, את ער ואת עונן. למה? צייר את אבא שלו. בחינם. על פרש. אמר לו שיוסף מת, מורחי. אתם יודעים מה זה התורה הזאת? היא באה ללמוד אותנו איך להתנהג. להגיד לך שאבא ואמא שווה אלוקים, זה הקדוש ברוך הוא. אם מישהו לא מסכים עם זה והוא נפגע מהשיעור שלי, מה שלא הייתה הכוונה שלי, אני אגיד מה שהרב שלי אומר. אני מקווה שפגעתי בו בול. אם מישהו קצת כואב לו מזה, זה סימן שהוא כזה. סימן שהשיעור הזה קצת היה צריך להזיז לו קצת כמה דברים, אם הוא לא הבין. ולא באתי לפגוע פה באף אחד. באתי לדבר את מה שהתורה שלנו אומרת. שכמה צריך להתחזק בדבר הזה שקוראים לו שלום. איך התחלתי את השיעור? אתם זוכרים? ההצלחה הכי גדולה של הבן אדם. אמר רב אשי, כל פעם שכתוב את המילה ויהי זה לשון של מה? צער. ואז שכתוב את המילה והיה זה לשון של מה? הצלחה. הצלחה? אהבה. שמחה. אמר רב אשי, אתה יודע מה? בסוף, אחרי שראיתי שזה לא מסתדר בתורה הקדושה, מה שאתה בוחר בסוף, זה מה שיהיה. איך שאתה מסדר את הדברים, אתה מחליט אם זה יהיה צער או יהיה שמחה. איך שתגדל את הילדים שלך, ומה שיהיה מהם, זה אתה. זה ישימו לך או צער, או שמחה, או נחת. והרב שלי אמר לי, אברהם, אם אני רוצה לברך היום מישהו, אני אברך אותו בהרבה הרבה הרבה נחת. ונחת זה הדבר הכי גדול, זה שלום. נחת, נחת, נחת. שאתה יושב ושמח בשולחן שישי, שכל הילדים והנכדים סביבך מאוחדים, אין יותר, לוגסי, אין יותר נחת גדול מזה. אין. בענק אני אומר לכם את זה. יושבים, שרים, שירי שבת, כולם מאוחדים, בשמחות של כולם, כולם נמצאים. יש יותר נחת מדי למי שפוספת. הדבר הכי גדול בעולם, הנחת, זה מהנכדים שבאים. כי הנכדים זה הפירות. הנכדים זה הדבר, זה החיים. נכדים זה החיים, למה? כל החיים עבדנו על הילדים, לא ראינו אותם, בקושי גידלנו אותם, בקושי זה וזה. הפירות הכי טובים, מי אלה? הנכדים. ואני אגיד לך משהו, יש לי שיעור, שדרשתי אותו לפני שנה,
הפשע הגדול באנושות, ככה זה השם שלו. מה זה השיעור הזה? זה שיעור שמדבר על הפשע הגדול בישראל. מה זה? ניכור הורי. אנחנו יודעים מה זה, נכון? שמישהו ומישהי מתגרשים, ואז האישה או הגבר לא נותנים להם לראות את מי את הילדים שלהם. אין דבר יותר גרוע מזה. זה האסון הכי גדול שיש. רב יוסף היקר, מצאתי פשע יותר גדול מזה. פשע נגד האנושות. ילד רב עם אבא שלו, את מי הוא לא מראה לו? את הנכדים. אין יותר פשע מזה. זה פשע נגד האנושות. למה אומרת התורה? שהדבר הכי גדול, על יצחק אבינו אנחנו יודעים את זה, שאמר לו, הורי בנים לבניך, שלום על ישראל. מי זה ישראל? זה יעקב. מה הוא הראה לו? הורי בנים לבניך. את מי הוא הראה לו? את הנכדים. זה לא את השמחה הכי גדולה בעולם. למה? מה השמחה הכי גדולה של הבן אדם? מה זה? הנכדים. ושהם לא לידך, זה העצב הכי גדול בעולם. ברוך השם שמישהו פה הצדיק אותי, ברוך השם. תנו לכם, אני לא סתם אומר לכם את הדברים האלה. באמת, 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 שלא סתם הוצאתי מהזמן שלי ובאתי לפה ומהאנרגיות שלי, ובאמת שאני עושה את זה באהבה גדולה וזיכוי הרבים גדול, וזה שיעור מאוד חשוב. איך אמרת מקודם? שיעור מאוד חשוב. זה שיעור שבעזרת השם הולך להגיע לאלפי אנשים ברחבי הארץ והעולם. איך מישהו אמר לי? רבנו, כל מקום שהקדוש ברוך הוא שולח אותך ומשמיע אותך, תדע לך, זה לא סתם. ראיתי פה בשיעור הזה הרבה עושים לי ככה כן עם הראש, ראיתי פה הרבה אנשים אולי קצת שמנגבים את הדמעות, יש פה הרבה דברים שהם, אני אולי כן נגעתי בו בכמה נקודות שכן אני צריך לבוא ולגעת בהם, אבל תדעו לכם שזה היה אחד הדברים, השיעורים מאוד חשובים שלי. כי אין דבר בעולם שהשם יתברך לא אוהב כמו מה? כמו השלום. הכי גדול שיש. שלום. היו באים לרשב"י, מופיע בזוהר. רבנו, לא יורד גשם. אין גשם. אבא חילקי היה הולך, עושה... חוני המעגל היה עושה סיבוב, היה עושה זה, מתפלל. רשב"י היה מוציא את הראש מהחלון. זה שכל 2 מיליון איש הולכים אליו כל שנה. מוציא את הראש מהחלון, היה אומר רק פסוק אחד. מזמור לדוד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים, גם יחד בום יורד גשם. ככה הזוהר אומר. למה? כי שבת אחים גם יחד מביא את הברכה הכי גדולה בעולם. גם בגשמיות, גם ברוחניות. וזה התיקון של העולם, אומר רבי נחמן. בגלל שהעולם הזה התחיל ברצח של שני אחים, גם התיקון הכי גדול שלו, מה זה? אהבה, אחווה, שלום ורעות, אחדות בין האחים. התחזקנו? אני מודה לכם מאוד שהקשבתם לי. תודה רבה לכם. משפחה יקרה, שהשיעור הזה יהיה לעילוי נשמת. רוזה בת צזבון, הקדוש ברוך הוא יזכה אותה לעלות מעלה מעלה בעולמות. בזכות זה שהמשפחה שלה הזמינו שיעור תורה, שבעזרת השם יעלה לכל הערוצים שלנו ולרשתות החברתיות בעזרת השם, בזכות הצדקת שהיא רוצה להישאר כמובן בעילום שם, ואמרה שבעזרת השם אם חסר משהו בהוצאות של הצילום והעריכה היא תשלים תמיד באהבה, בעזרת השם השם יזכה אותה גם בעזרת השם לבנים שכרים, לשפע רוחני וגשמי גם יחד בעזרת השם, ויזכה אותה לכל המעלות והברכות שבתורה הקדושה, אמן ואמן. קהל קדוש, תודה רבה שהקשבתם לי, שוב אני אגיד את זה. תודה למשפחה היקרה, שוב אני אגיד, לא הייתה לי כוונה לפגוע פה באף אחד. כוונה שלי הייתה אחת, שאנחנו נשתנה מהשיעור הזה, כי משיעור תורה, כל המטרה שלו זה שישתנו. זה יגידו הרב חמוד, הרב מצחיק, איזה צחוקים, איזה זה, איזה... זה לא המטרה של תורה. מי שרוצה צחוקים, יש סטנדאפ, יש את הקאמרי, יכול לפתוח, יכול להתחיל לצחוק כמה שהוא רוצה. שיעור תורה, אנשים צריכים להיכנס אליו, פעם אחת להגיד, אני צריך להשתנות. אני לא צריך, אני חייב. זה המטרה של שיעור תורה. סור מרע, עשה טוב אחרי זה. לא ציפיתי שאנשים מהשיעורים שלי יהפכו להיות דוסים. זה לא המטרה. המטרה היא להיות בני אדם עם לב. המטרה היא להיות אוהב אדם, אוהב ישראל, אוהב את אח שלך.
אוהב את אחותך. כי זה הדבר שהכי הרבה הורים רוצים. אין בעולם הזה, אין בעולם הבא. שהקדוש ברוך הוא ישמור אתכם, ייתן לכם כאילו אתכם הטוב, וכל הצדכם ימלא בעזרת השם. שישמור את כל מי שבא וטרח ותרם את השיעור תורה הזה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו ברכה והצלחה, ואת כל הישועות בעזרת השם. ושהבית הזה יראה תמיד כל ששון, כל שמחה, כל חתן, כל קלה, רע של נכדים בעזרת השם, של שמחות טובות, ישועות ונחמות, שנזכה לעשות שלום בארץ, ויהיה שלום לקדוש ברוך הוא למעלה, שנאמר עושה שלום ברומיו, והוא ברחם יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן בעזרת השם. קהל קדוש, תודה רבה לכם, תודה רבה למשפחה היקרה, תודה רבה לכולם, ומי ייתן שהנשמה של רוזה בת סזבונה תעלה מעלה מעלה, ושהשיעור הזה יהיה לנחת רוח גדולה, לה ולכל צאצאה ולכל הנכדים ולכל הבנים והבנות בעזרת השם, שיזכו תמיד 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 להיות באחווה, שלום ורעות, אמן ואמן. קהל קדוש, תודה רבה לכם, מי שירצה להזמין שיעור תורה, אין לה בית, אין לה בית כנסת, לכל אירוע, בעזרת השם אפשר לעשות את זה בטלפון 052-977-1033, 052-977-1033. תודה רבה לכם, משפחה יקרה, תודה רבה על הכל. שנזכה לגאולה במהרה בימינו ולמשיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.